משקרים לכם! מה זה? כמה רעש שהרגה אותי. אתה רוצה שאני אשתיק אותה? מה? אני שואלת אם להשתיק אותה. יש לי פשוט את השנחץ, צעקה האחרונה בתחום האבטחה. שנחץ? מה זה שנחץ? רובה, שפשוט יורה בבן אדם ומרדים אותו ל-30 שניות. תן לי בצע ואני משנחצת אותה. מה פתאום? את לא יכולה להרדים אנשים ככה. אה, לא? לא. אה. לא? סע, חפרת. תפלי מפה. הנה, קסם, הנה הוא הקסם הקטן שלי. אני שמחה לבשר לך שאתה נבחרת לייצג את בית הספר בחידון התנ"ך. מה? לא, לא תודה, אני לא רוצה. קסם חמוד, לא הבנת. אין דבר כזה. לא רוצה. יש דבר כזה. לא אכפת לי אם אתה רוצה או לא. אורנה, הבן אדם אומר לך שהוא לא רוצה. שבח, קסם הוא התלמיד הכי טוב בכיתה בתנ"ך. אני רוצה את הגביע של חידון התנ"ך. הוא ייצג אותנו בחידון התנ"ך. נקודה. עכשיו, בבקשה, הספרים. הרמב"ם, הרמב"ן, הרנדן, הרשב"ן, החמדן, הקזבלן, יופי של ספר, הרשג"ד. הסמגד, הרלב"ד, רש"י, פש"י, אשלי בקשי, שופטים א', כוונים ב', הושע, מיכה, איכה, לך. מה? לך. זהו, ממש קצת, וואי, בקושי יש ספרים, תביא עוד. עוד קצת, מגילת אסתר, מגילת טרוצו. מה זה כל החומר הזה? אולי אם אני צריך לדעת את כל שמות בישראל של חום המדבר. תביא לי את הגביע, זה חשוב. זה לא כזה חשוב. ברור, זה לא כזה חשוב. רק שאם הוא יחשל, אני אוודא שאתה תייצג את בית הספר באבקות יוונית רומית מולו. עכשיו זה כבר חשוב? מה? זה לא ילד. כי הובטח השם.